האם אתה מכיר את מגזין וידאו צוות? לא. לא. לא, לא. וידאו צוות? אבל... זה קהילתי? לצופינו העיקרים שלום רב. אנחנו מכירים, באירועים קודמים. מעניין אותי הדיווחים. לי קוראים נענה יעקב, ואני נענה לכל אחד. אני רואה את הסרטים ואני נהנה. אני חושב שאף אחד מאיתנו לא סיפר סיפור מלא לילדים שלו. טיולים מאוד מעניינים. הם ממצאים את הצוות, הם מייצגים את הצוות. אתם בסדר גמור. הלו, אתם שלנו. כדאי להיכנס ולראות. הבנתי שאפשר לראות את זה ביוטיוב.